איך אתם עוזרות לי? הן באמת חברות טובות. זו ילדותי השנייה. לידיה, תרימי ידיים. כל השנים כבר משכח. אני מרגישה ילדה, חזרתי אחורה. זו ילדותי השנייה, ליבי נפתח. ילדה מאוד חמודה. זה נשמה של ילד. אני יושבת על הרצפה ומשחקת וזוחלת. מה אני צריכה יותר מזה? זה כדור הכי טוב. זו ילדותי השנייה. כל מה שקורה פה בפעילות מקל עליה. הילדים האלה תרמו לי תרומה גדולה. 84, עונה חדשה, שני אחרי חדשות הערב, בכאן 11 ובכאן בוקס.